שלום, וברוכים הבאים לקורס Developing Artificial Intelligence for Medicine with Python. עכשיו אנחנו ביחידה השנייה, שהיא היחידה של Unsupervised Machine Learning. כפי שאתם יודעים, אנחנו מתכנתים בפייתון, ואחד הדברים היפים שקשורים ליכולת שלנו לתכנת בפייתון דברים של בינה מלאכותית, היא שבאופן מאוד מאוד פשוט אפשר ללמוד את שני הדברים ביחד. וזה בדיוק מה שנעשה, אנחנו נלמד גם את נושא התכנות, וגם את נושא הדאטה סיינס. אז ביחידה הזאת, מה שאני הולך להראות באופן מאוד מאוד קצר, זה את הדברים העיקריים בתכנות, שזה העבודה עם משתנים, לבצע השמות, assignment, לעבוד עם objects, אובייקטים, להפעיל methods, להעביר אל המתודס האלה ארגומנטים, ולעבוד עם מבני נתונים. אלה נושאי התכנות. לעומתם, יש את נושאי הדאטה סיינס, ובמקרה הזה אנחנו נראה איך אפשר לקרוא דאטה מתוך קבצי אקסל, איך לעשות איזשהו תהליך של pre-processing על הדאטה כדי לנקות אותו לקראת האלגוריתמים, אנחנו נפעיל את האלגוריתם K-means, ואנחנו נראה את התוצאות שלו בויזואליזציה של שלושה ממדים. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון כמובן זה להגיע אל סביבת הפיתוח שלנו, שהיא האנקונדה, ובתוך האנקונדה, לעשות לונץ' לספיידר. אז זה הספיידר. החלון השמאלי זה בעצם המקום שאנחנו כותבים את הקוד שלנו. החלון הימני מחולק לשניים. בחלק התחתון אנחנו נראה ממש את התוצאות של הריצה של הקוד שאנחנו כותבים. החלק העליון בעצם נותן לנו מבט מדהים, כמו שלא הרבה שפות תכנות יכולות לתת לנו, על מבנה הנתונים והערכים שיש בתוך מבנה הנתונים השונים. עוד מעט תבינו למה אני מתכוון. אז אנחנו יכולים להתחיל בעצם לכתוב כאן, פקודה אחר פקודה, כל מה שאנחנו רוצים לכתוב. אני, בשביל מטרות ללימוד, אני בעצם הכנתי קובץ מראש, ואנחנו ניכנס אליו, נעבור שורה שורה כדי ללמוד בעצם את הסינטקס של השפה. אז עם האייקון הזה אני פותח קובץ, והנה זה הקובץ, קובץ שנקרא kmeans.py, בשביל פייתון. והקובץ הזה כמובן ניתן גם לכם להורדה. ועכשיו את הקובץ הקודם אני יכול פשוט לסגור. ואני לא צריך לשמור אותו. אוקיי, אז בואו נראה מה בעצם הקובץ הזה עושה, שורה אחרי שורה. אז הדבר הראשון, וכאן אפשר לראות את זה בארבע השורות הראשונות, זה ההתקנה של dependencies. כפי שאמרתי בשיעור הקודם, לכל מיני חבילות של קטעי קוד כבר מוכנים, שמאפשרות לנו בקלות מאוד גדולה ליישם כל מיני אלגוריתמים מתחום הדאטה סיינס. אז כדי לעשות את ההבאה של ה-dependencies האלה, אנחנו משתמשים בפקודה שנקראת import. אז בואו נראה מהם ארבע פקודות ה-import שאנחנו עושים כאן. אז קודם כל, אנחנו אומרים import לכלי שנקרא pandas. pandas הוא כלי שמאפשר לנו בעצם לעבוד עם מבני נתונים מורכבים, ולמשל לקרוא קבצי אקסל, וזה מה שאני רוצה לעשות כאן. אז אני אומר import pandas, אני רוצה את הכלי הזה שנקרא pandas, ולצורכי השימוש כאן אני צריך לתת לו גם איזשהו שם, איזשהו כינוי. והכידוי הזה יכול להיות מה שאני רוצה. במקרה הזה סתם כתבתי שזה יהיה PD, כדי שיהיה לי פשוט לכתוב את זה עם שתי אותיות. השורה הבאה גם היא שורת אימפורט, ואתם רואים פה שאני עושה אימפורט לאלגוריתם שנקרא K-means, אבל אותו אני עושה מתוך איזושהי חבילה יותר גדולה שנקראת SK-learn, שזה בעצם Scikit-learn, זה kit לסייאנס, ומשם משפחה של, תת משפחה של אלגוריתמים שנקראת קלאסטר. אם אתם זוכרים, K-means הוא אלגוריתם לקלאסטרינג, ולכן אני עושה from ה-SK-learn cluster, אני עושה import ל-K-means. בצורה מאוד מאוד דומה, אני מביא כלי שנקרא matplotlib pyplot, שזה בעצם כלי לייצר פלוטים, לייצר גרפים, וגם פה אני נותן לו שם, השם במקרה הזה PLT, אותם כשם קיצור. והשורה האחרונה, אני עושה אימפורט לכלי שמאפשר לי לעשות ויזואליזציה של שלושה ממדים, והכלי הזה נקרא MPL קו תחתון toolkits נקודה mplot 3D, וממנו אני לוקח את התת כלי שנקרא access 3D. טוב, אז עשינו עכשיו את ארבעת האימפורטים שאנחנו צריכים בשביל שתהיה לנו את הפונקציונליות הזאת, ועכשיו אנחנו מתחילים בעצם לייצר את הקוד עצמו. כל שורה שמתחילה עם הסימן הש, עם הסימן הסולמית, היא שורת הערה.
ושורות הערה הן דבר מצוין, הן מאפשרות לנו כמתכנתים לכתוב בתוך הקוד עצמו דברים לא בשפת פייתון, לא בשפת מחשב, אלא בשפה טבעית, בשפה של הבני אדם. וזה מאפשר לנו לקרוא את הקוד בצורה ברורה יותר ולעזור לנו להבין בעצם כל שורה מה היא עושה. ולכן אנחנו מאוד מאוד מקפידים לכתוב תמיד שורות הערה. לא חייבים ממש על כל שורה ושורה של קוד לכתוב שורה של הערה, אבל על כל קטע פונקציונלי עיקרי כדאי מאוד לעשות את זה. אז אתם רואים שבעצם מה שאני רוצה לעשות כאן זה open the file. ובמקרה הזה אנחנו מדברים על פייל של אקסל, כי אני רוצה לקרוא ממנו נתונים. אז שימו לב בעצם מה קורה כאן. דבר ראשון, אני מקצה משתנה. משתנה זה איזשהו מקום בזיכרון של המחשב שלתוכו אני מכניס ערכים. ואני רוצה לקרוא כאן את הערכים מקובץ אקסל, אז אני צריך קודם כל שהקובץ אקסל הזה יהיה בזיכרון. אני צריך לייצר משתנה שמחזיק את קובץ האקסל הזה בזיכרון. אני יכול לקבוע כמתכנת את שמות המשתנים איך שאני רק רוצה. אז כאן, מכיוון שמדובר בקובץ אקסל, קראתי לשם המשתנה הזה XLSX. אוקיי, אז אני אומר, המשתנה הזה שווה היא פעולת ה-assignment, שבעצם מכניסה את מה שכתוב מימין לה אל המשתנה שכתוב משמאלה. אז אני אומר כאן בעצם שלתוך המשתנה XLX, אני רוצה לשים את, ועכשיו מה? אני מפעיל את החבילה הזאת של הפנדז שקראתי לה PD, אז הנה זאת החבילה PD, ועכשיו מתוך החבילה PD אני רוצה להפעיל method, רוצה להפעיל איזושהי שיטה שלה, איזושהי תת כלי שלה, שנקרא Excel file. אז כדי להפעיל method אני משתמש בנקודה. אני מפעיל את הנקודה על המשתנה הזה, על האובייקט הזה שנקרא PD. השם של השיטה שאני רוצה להפעיל הוא Excel file. לתוך הכלי הזה, או מתוך הכלי הזה שנקרא פנדה, אני רוצה להפעיל את השיטה שנקראת Excel file. יפה, אז הנה Excel file היא שיטה, ועכשיו לשיטה הזאת אני צריך להגיד, אני צריך לשלוח אליה הוראה איזה קובץ Excel אני רוצה לקרוא. אז כדי לשלוח, זה נקרא לשלוח ארגומנט אל השיטה. השליחה של הארגומנטים אל השיטות קורית בעצם באמצעות הסוגריים העגולות. אני פותח סוגריים עגולות כדי להגיד הנה עכשיו אני שולח ארגומנט אל השיטה הזאת. אז הארגומנט שאני שולח מופיע כאן בירוק. ובעצם הוא מכיל את השם של הקובץ שאני רוצה לשלוח, שאני רוצה לפתוח, וכמובן גם את הפאת שלו, את המקום שהוא נמצא בקונן של המחשב. אני מוסיף רק לפני זה, אני צריך להוסיף לפני זה את האות R קטנה. זאת אות שחשוב להוסיף אותה, כי בתוך השם של הקובץ או בשם של המסלול, של הפאף, יש כל מיני תווים מיוחדים, זה בעיקר התו הזה של הסלש, וצריך להגיד לפייתון במקרה הזה שהוא צריך לקחת את התווים האלה כפי שהם. לא משנה, זה פשוט חלק מהסינטקס של השפה הזאת. אז כתבתי את ההר הקטנה, ועכשיו בתוך מרכאות אני כותב בעצם את הטקסט שהוא השם של הקובץ שאותו אני שולח אל החבילה הזאת של הפנדה. אז במקרה שלי הקובץ הוא הקובץ אקסל שנמצא ב/users/talronen, זה הספרייה האישית שלי, /AI, זה התחום שלנו, בינה מלאכותית, סלש, במקרה הזה, הקובץ הוא EMR Blood XLSX. אז הקובץ הזה גם ניתן לכם להורדה, וכשאתם תורידו אותו, הוא יהיה מן הסתם שמור במקום אחר, על המחשב שלכם, אתם תצטרכו לשנות את הפאף, כדי שנדע, שהפייתון ידע בעצם להגיע אל המקום הנכון בדיסק, ולקרוא את הקובץ הזה. אז קודם כל אני רוצה להראות לכם איך נראה הקובץ הזה. זה בעצם קובץ שאנחנו ראינו כבר קודם בשיעור של Medical Data Mining, וזה הקובץ שמייצג מעין EMR מאוד מאוד בסיסי של חולים שאצלם אנחנו מודדים בדם כל מיני מדדים, במקרה הזה נטרן, אשלגן, ALT, AST, White Blood Cells, Red Blood Cells, המוגלובין והמטוקריט.
וכמו שאמרתי גם בהרצאה, מכיוון שאנחנו רוצים לעשות כאן קלאסטרינג ורוצים לראות את זה בעיניים, אי אפשר לראות בעיניים יותר משלושה ממדים, ולכן אנחנו לוקחים רק את האשלגן, את ה-white blood cells ואת ההמוגלובין, רק בשביל הדוגמה הזאת. בהרצאה הראיתי רק מספר קטן של פציינטים, אבל כאן בעצם בקובץ הזה יש לנו הרבה מאוד פציינטים, יש לנו 100 פציינטים. אז הנה יש לנו כאן קובץ אקסל, EMR blood, ועכשיו אני חוזר אל הספיידר. זה הקובץ, ואני רוצה לקחת את הדאטה שנמצא בעצם בשיט הראשון שלו. כמובן באקסל יש כמה שיטים, פה היה רק שיט אחד, אז זה השיט הראשון. וזאת הפקודה שאתם רואים פה, שיט 1 שווה xlsx.parse0. כל מה שאמרתי קודם רלוונטי גם כאן. שיט 1 הוא משתנה. שווה היא פקודת השמה שמכניסה מידע אל תוך המשתנה. xlsx, אם אתם זוכרים, זה המשתנה הקודם שעשיתי, שבתוכו יש את קובץ האקסל. אני עושה נקודה כדי להפעיל איזושהי שיטה על קובץ האקסל הזה, ובמקרה הזה זה שיטה שנקראת פארס. פארס זה אומר לקחת רק חלק מכל הקובץ, וזה בעצם את השיט הראשון, והשיט הראשון מספרו הסידורי הוא 0. שימו לב שהאפס שנשלח כמידע, כארגומנט, אל השיטה פארס, נמצא בתוך סוגריים, כי ככה אנחנו שולחים ארגומנטים לפונקציות. ואפס הוא המספר הסידורי של השיט הראשון, מכיוון שבמדעי המחשב מתחילים לספור מאפס, לא מאחד. למה? יש לזה הרבה סיבות. אז תמיד זכרו, כשאנחנו במדעי המחשב או מתכוונים לנתון הראשון, בדרך כלל מספרו הסידורי יהיה 0. אוקיי, אז עכשיו בשיט 1 יש לנו את השיט הראשון של קובץ האקסל. אני עכשיו אעשה בעצם את הריצה, אתם תראו מה קורה, והסיבה שאני עושה את הריצה כבר בשלב הזה, למרות שעוד לא עברנו על כל הקוד, זה כדי להראות לכם בינתיים מה משתנה בעצם בתוך הזיכרון של המחשב. כדי לעשות את הריצה, אני לוחץ כאן על הכפתור הזה, מעין כפתור פליי. אז הנה, הריצה הזאת קרתה, מה קרה, אנחנו עוד מעט נראה, זה בקונסול, זה באוטפוט של התוכנה, של התוכנית שיצרנו, אבל אני רוצה דווקא להתמקד בחלון הזה, העליון. בחלון הזה יש כאן טאב שנקרא Variable Explorer. בטאב הזה אנחנו כבר יכולים לראות איזה מבני נתונים נוצרו בזיכרון של המחשב. והנה כאן אנחנו רואים שנוצר המבנה נתונים הזה שנקרא שיט 1. ובעצם בלחיצת כפתור אנחנו ממש יכולים להיכנס ולראות אותו. אז שימו לב מה קרה כאן. אנחנו רואים את אותה טבלת אקסל שראינו גם קודם, אבל אם אתם זוכרים, בטבלת האקסל היה לנו שדה ראשון או עמודה ראשונה שנקראה key, וכאן היא נקראת index. למה זה קורה? אנחנו בעצם, מאוד חשוב לנו בקבצי אקסל שתהיה לנו עמודת index, ולכן עשינו בקובץ האקסל המקורי, אני רגע אראה אותו שוב, בקובץ האקסל המקורי בעמודה A ראינו כאן את העמודה הזאת, את עמודת ה-key, אבל כאן אני לא רוצה להתייחס אליה כעוד נתון, כמו שאני מסתכל על הנטרן או על האשלגן, אני רוצה להסתכל עליה כאינדקס של ממש, כשהפייתון יכיר אותה כעמודת האינדקס. ולכן, הפעולה הבאה שאני צריך לעשות על גבי המשתנה הזה שנקרא שיט 1, זה להפעיל את השיטה באמצעות נקודה שנקראת set index. לשיטה הזאת אני צריך לשלוח באמצעות סוגריים עגולות את הארגומנטים הבאים. אז הארגומנט הוא הטקסט קי, שזה השם של העמודה שאני רוצה שתהפוך לאינדקס, לה אנחנו עושים set index, אבל אנחנו צריכים במקרה הזה להוסיף ארגומנט שני. כאשר אנחנו רוצים יותר מארגומנט אחד לשלוח לשיטה, אנחנו משתמשים בפסיק כדי להפריד בין ארגומנט לארגומנט, וזה מה שאנחנו עושים פה, אז זה הפסיק, וכאן צריך לכתוב, כי זה חלק מהשיטה, זה חלק מהסינטקס של השיטה, in place שווה true. זה אומר בעצם שאת השינוי הזה של key לאינדקס עושים בקובץ עצמו, לא בשום מקום אחר. לא משנה. אז בצורה כזאת בעצם הגענו למצב שהשורה הראשונה, העמודה הראשונה, היא כבר לא אותו key שהיה לנו קודם, היא עכשיו האינדקס
מבחינת פייתון, אתם רואים גם זה מופיע באפור, כדי לציין שזה באמת האינדקס. אוקיי, עכשיו אנחנו חוזרים לקוד שלנו, והדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות, זה לקחת את הנתונים של, לא של כל העשרה מדדים שמדדנו שם מהדם של החולה, אלא רק של השלגן, של ה-white blood cells ושל ההמוגלובין, כמו שראינו קודם. אז את כל הנתונים האלה אני ארצה לשמור במשהו שאני קורא לו EMR3D. EMR זה בעצם האלקטרוניק מדיקל רקורד שלי, אבל אני רוצה רק שלושה ממדים בו, אז נתתי לו שם, נתתי שם למשתנה שנקרא EMR3D. אז EMR3D מקבל, לתוכו אנחנו שמים, עכשיו אנחנו לוקחים את אותו שיט אחד, איפה שיש לנו את המידע, ומפעילים את השיטה באמצעות נקודה שנקראת LOCK. LOCK היא לא שיטה רגילה, LOCK זה בעצם איזשהו מבנה נתונים, זה המבנה נתונים שמכיל את הערכים עצמם. ובתוך מבנה הנתונים, כדי לגשת לחלקים מסוימים בתוך מבנה נתונים, אני צריך לא סוגריים עגולות, אני צריך סוגריים מרובעות. סוגריים מרובעות מציינות מקום בתוך מבנה נתונים. אנחנו פה מדברים על מבנה נתונים של אקסל, זה בעצם מבנה נתונים דו-ממדי, נכון? יש את המדד, את המימד הראשון, נקרא לו המימד של השורות, ויש את המימד של העמודות. אז בעצם בתוך כל סוגריים מרובעים כאלה, אנחנו נתייחס גם אל המימד הראשון וגם אל המימד השני, תמיד. ובכן, איזה ערכים אנחנו רוצים מהמימד הראשון, מהמימד של השורות? אילו שורות אנחנו רוצים? את כל השורות. ולכן המימד הראשון יסומן על ידי נקודותיים. נקודותיים אומר הכל, את כל המימד הראשון. פסיק, עכשיו אנחנו מגיעים אל המימד השני. במימד השני אנחנו צריכים בעצם את שלושת העמודות, את שלוש העמודות, שזה K, WBC ו-HGB. אז גם אותם, מכיוון שאלה מראי מקום, אני צריך להקיף בסוגריים מרובעות, ועכשיו לתת את השם של כל עמודה בתוך מרכאות. אז העמודה הראשונה נקראת K, אחר כך פסיק, כדי להבדיל בין ארגומנט אחד לארגומנט שני. הארגומנט הבא הוא WBC, והארגומנט השלישי הוא HGB, ההמוגלובין. מאוד חשוב, אחרי כל הדברים האלה, להגיד שאני רוצה בעצם לתוך המשתנה הזה שנקרא EMR3D, את ה-values. לכן אני צריך להפעיל את השיטה באמצעות נקודה, values. הנה היא עבדה. אוקיי, עכשיו סוף סוף אנחנו מגיעים אל החלק המעניין, אנחנו רוצים להפעיל את K-means. אז K-means יופעל, זאת שיטה שבעצם תחזיר לנו את הדאטה לתוך משתנה שנקרא Y-PRED. עוד פעם שם רגיל שאני סתם בחרתי. אז כאן בתוך K-means גם כן צריך להגיד, לתת ארגומנטים אל השיטה הזאת, והארגומנט שאני צריך לכתוב כאן הוא מספר הקלאסטרים. אם אתם זוכרים ל-K-means צריך לדעת את K. אז הנה, זה המקום שאני צריך לתת את המידע הזה. אז אני נניח יודע מאיזושהי סיבה שמספר הקלאסטרים הנכון הוא 3. אז אני כותב N קו תחתון קלאסטרס, זה הסינטקס של השיטה הזאת של K-means, שווה 3. שלחתי את הארגומנט הזה אל K-means. אבל עכשיו, לאלגוריתם הזה של K-means, אני צריך להפעיל את השיטה שנקראת Fit Predict. זאת השיטה שממש עושה את כל התהליך הזה של ה-K-means, של הקליסטור, של הזזת הצנטרואידים. אז הנה, אני מפעיל את השיטה הזאת, ואוקיי, נשאלת השאלה על איזה ערכים לעשות את הקליסטור, על הערכים שהכנתי קודם במשתנה שנקרא EMR3D. וזה בתוך סוגריים, כי זה עוד פעם שליחה של ארגומנט. אוקיי, אז הנה, עשיתי את זה. וכאן אני יכול לראות בצד את מבנה הנתונים הזה, ובעצם זה מבנה נתונים שעל כל אחד מה-100 פציינטים שלי, קובע אם הקלאס שלו הוא 0, 1 או 2. למה 0, 1 או 2? כי אני אמרתי שיש 3 קלאסטרים. והדבר האחרון זה בעצם לעשות את הוויזואליזציה, לעשות את הגרף. אז בשביל זה אנחנו משתמשים, אם אתם זוכרים, אמרתי בהתחלה, בתוכנה הזאת, בחבילה הזאת שנקראת matplotlib, והיא אצלנו הובאה כאובייקט שנקרא PLT. אז הנה זה האובייקט הזה שנקרא PLT.
אני מפעיל את השיטה figure, כי אני רוצה כאן figure, ואת זה אני מכניס לתוך משתנה שנקרא fig. אבל לא סתם fig, אני רוצה משהו שהוא תלת ממדי, אז כאן אני הבאתי את החבילה שנקראת access 3D, אני לוקח את ה-access 3D, ובעצם הופך את הפיגר שלי לכזה שהוא בעל שלושה ממדים, ואת כל זה מכניס לתוך משתנה שנקרא AX. אוקיי. ועכשיו אני צריך להגיד ל-AX הזה, לגרף התלת ממדי, מהם הלייבלים שלו, מהם השמות של כל ציר וציר. אז את זה אני עושה על ידי המתודה, השיטה set X label. אז set X label פועל על AX ומקבל את הארגומנט K, Y label מקבל את ה-WBC ו-Z label מקבל את ה-HGB. ועכשיו כל מה שנותר לי זה לעשות בעצם את הסקאטר, לעשות בעצם את המיפוי של כל הנקודות. אז אני מפעיל את השיטה סקאטר ושולח לה את הארגומנטים הבאים. קודם כל אני צריך לשלוח את הדאטה עצמו, הדאטה הזה ששמור לי ב-EMR3D, אז הנה אני שולח את EMR3D, הציר הראשון, יש לי שלושה צירים, X ו-Y ו-Z, נכון? אז הציר הראשון זה בעצם כל השורות בעמודה 0, הארגומנט הבא של סקאטר זה עוד פעם אותו משתנה EMR3D, כל השורות בעמודה 1, זאת העמודה השנייה, והארגומנט השלישי זה עוד פעם EMRD, EMR3D, כל השורות בעמודה 2, שזה בעצם העמודה השלישית. אבל רגע, איפה הקלאסטרינג? הקלאסטרינג יהיה מבוטא על ידי הצבע. אז עכשיו אני צריך לבוא ולהגיד לאותו סקאטר, סקאטר שהצבע הוא יילקח ממשתנה אחר. הצבע הוא המשתנה, או הוא בעצם הביטוי C. C שווה ypred. אם אתם זוכרים, ב-ypred יש לי את כל השיוכים, ה-0, 1, 2, שבעצם מייצגים במקרה הזה שלושה צבעים שונים. אז C שווה ypred זה הארגומנט הרביעי שאני שולח אל הסקאטר. אוקיי, אז כאמור אני יכול להריץ את זה, וברגע שאני הרצתי, אם אני אפתח כאן את הקונסול שלי, את החלון של האוטפוט, אני רואה בעצם את הגרף, את כל הנתונים מקובץ האקסל, כפי שהם עברו קליסטור על ידי אלגוריתם K-Means, אשר נתן לכל נקודה ונקודה צבע אחר לפי השיוך של הקלאסטר. אז מה אני רואה פה? היה לי EMR עם 100 חולים, כל הנתונים של החולים האלה הם תקינים, החולים בריאים, ויחד עם זאת אני רואה שבעצם יש לי שלוש תת קבוצות בכל, ב-EMR הזה. וזה עכשיו יכול להיות פלטפורמה להמשך מחקר עתידי. אז עד כאן השימוש באלגוריתם K-Means ל-EMR שרשום בתוך קבצי אקסל. אתם יכולים לקחת את הקובץ הזה, אנחנו משתפים אותו, ולהתחיל לשחק איתו ולעשות איתו כל מה שאתם רוצים. ומה שאני ממליץ לעשות זה לקרוא באינטרנט, זה הדבר הכי קל בעולם, לקרוא באינטרנט על ה-dependencies השונים, פשוט רושמים בגוגל את שם ה-dependencies כפי שאתם רואים כאן, ואז רואים לא רק את המימוש הזה הספציפי שאני עשיתי, אלא רואים עוד מגוון מאוד גדול של שיטות שיש לכל חבילה שגם בהן אפשר להשתמש. אז עד כאן היחידה השנייה, ועכשיו אנחנו נעבור אל היחידה השלישית.